אז מה קורה חלבונים, ברוכים הבאים לעוד סרטון מדהים בערוץ שלי, כל אוהבי האנימה. זה בשבילכם, הוולוג הזה בשבילכם. אני הולך היום לעשות תוכנית אימונים בדיוק, אחד לאחד, כמו של פלינג, האחד והיחיד, רורונו הזורו. כן, כן, אז אם אתם אוהבים האנימה, זה הזמן שלכם ברגע זה ללחוץ על הלייק של הסרטון ולחכות לסוף הסרטון ולראות איך אני וזורו יוצאים לעשות אימון מטורף, כמו שהוא עושה. רק לפני זה שכחתי, אני צריך להתלבש קצת יותר נוח, משהו שקצת קשור לנושא. על זה אני מדבר, חברים וחברות, על זה אני מדבר. לטס גו, לטס גו, מונקי די לופי, איזה יופי, כן, אני לופי, אני מלך הפיראטים, וזורו יהיה מלך ה... שלום! אהבת? יפה! קופה מקור. שלום. למה את מחפשת? אוזי! שכחתי עמוד. עמוד אתה עושה? עשיתי את הפוז, נגמשתי ללכת הביתה, שכחתי עמוד. בוא נעשה את ה-walk of shame, ואז נתחיל להתאמן. שכחתי את הפוזת אני רואה. רבתי, כל פעם משהו אחר. נבלתי מאוד. נבלתי ללופי! אתה רואה, איזה יופי! איזה כיף. זה לבלוג, זה יריב. טוב, אנחנו עוברים על התוכנית האימונים של זורו, חברים וחברות. אנחנו נתחיל מהקל לקשה. אני חושב שנתחיל בתרגיל הקלאסי, שולדר פרס, מן סקווט של זורו. לטס גו. כבד עמוד רגע זה. אוקיי. לא נורא? אוקיי, אימאלה. אתה נראה כמו קרוספיטר. אימאלה. אני שם פלטות. אתה מוכן? אוקיי, עולים רמה בתרגיל. טוב, תרגיל הבא, סוג של פול אובר עם חרב, היא בעצם תהיה מוט ריק. זה נראה לי הרבה כתפיים, זה אוהב כתפיים, יש לו קטע עם כתפיים. וואו, מרגיש שזה כמו אתגר לטיק טוק. אני לא כל כך הבנתי על מה זה עובד, זה ממש מוזר. זה נראה לי הרבה כתפיים. כמה חזרות הוא עושה? לא יודעת, זה קשה. זה ממש קשה. אתה נראה כאילו אתה שט. אנחנו נדרג את רמת הקושי של כל תרגיל. התרגיל הראשון היה די קשה, אבל לא כזה נורא. 7 מתוך 10. זה 8.5 מתוך 10. די קשה, אבל אפשר לעשות. זה עדיין אפשרי. בואו נעבור לתרגיל קשה הבא. טוב, זה זורו עשה כשהוא היה בן 8. יש פה 581 חזרות עם סלע מעל הראש. עכשיו, אין לנו סלע, בואו אחריי. 581 חזרות, לטס גו. 3-4 ו... תמשיך, אפילו לא עשית 50. לך יש 50 חזרות עם זה? האם בל מורידה על המצב מלחמה? בוא נראה אם תצליחי. אני עושה יותר ממך. חזרות, קדימה. אני אתחיל מיותר ממך. אוקיי, יותר ממני, קדימה. הצלחת אותי, אבל לא את זורו. אני הצלחתי אותך, הצלחתי. טוב, תרגיל הבא של זורו זה העמידת ידיים המוגזמת הזאת עם מוט ואיזה 700 קילו עליו. בואי נתחיל בעמידת ידיים ונראה אם אני יכול להוסיף על עצמי מוט. יש סיכוי? יש סיכוי. טוב, זה בעצם תרגיל שנקרא standing push-up, ציינו. בעצם לחיצת כתפיים בעמידת ידיים. בואו נעשה קודם עמידת ידיים. אוקיי, יש לי. וואו! רגע, אני חייב. וואו, אין לי מושג רציני. אפשר להגיד שנחזרת. עשה על קיר קודם. אני מפחד. אני שואל על זה. כן, אבל זה זז. סס, אני ויתרתי על התרגיל הזה. תנסי אותו את. אני אנסה הכל עכשיו. הכל תנסי, את כל התרגילים שלך. אוקיי, let's go. כמעט. אוי, זה ממש מפחיד, כי אני הפוך. מאיפה אני יודע איפה הקיר ואיפה אני... או, שיט! אוקיי, עכשיו פוש-אפס. תרדי למטה, נו! אין מצב. טוב, זה היה אחד הקשים,
כי אני גם לא יודע לעשות עמידת ידיים, אז אני נותן לזה 9.5 מתוך 10, אבל אני חושב שאם הייתי יודע לעשות עמידת ידיים על הקיר, אז הייתי מצליח לעשות את זה. טוב, זה נראה לי תרגיל יחסית קל, כי זורו פה מזייף בתנועה בצורה נוראית, לא יודע מה זה הטכניקה הזאת של זורו, לא יודע מי המאמן שלך זורו, אבל זו טכניקה נוראית של יד קדמית, אתה עושה אותה גרוע, אבל... המשקל די כבד, נראה כאילו יש פה שתי פלטות של 20, אני אומר 40, ניקח את ה-40, נעשה חזרה 2, שתי חזרות עם 40 קילו, בוא נראה. הוא עושה ככה, לא? Let's go, זורו, מה תגיד על זה? טוב, יד שמאל קצת פחות טוב, תרגיל הבא. טוב, תרגיל הבא הוא די פשוט, אבל אנחנו נוותר על החלק של לשים משקולת דמבל בפה, כי אנחנו לא רוצים לשים דמבל בפה, אל תנסו את זה בבית. אנחנו נלך על התרגיל המאוד ידוע ומוכר של זורו בן 8, שימו לב, יש לנו פה פלייז, אבל הוא עושה בצורה מאוד מוזרה. אנחנו נזייף בתנועה כמו זורו בדיוק, ונראה. אימא, רגע, אין לי יציבות. זה לא כזה קל. זה לא כזה קל, כי אני צריך להתייצב עם הבטן. נראה מטורף. איזה צ'סט. עכשיו נשים את כל המשקל. בטוח שזורו בן 8 לא עושה את זה. לא משנה. טוב, התרגיל הבא אני לוקח אותו מעולם הקרוספיט והסטריט וורקאוט. יש לנו פה טבעות, ואנחנו יכולים לעשות את התרגיל הממש מוזר הזה, ששוב זורו תופס בפה חבל, ולא בא לי לתפוס בפה חבל, לכן נתפוס את עצמנו עם משקולת בין הרגליים, שהיא בעצם הכדור האהוב עלינו. נראה כמה זמן אני מצליח לעשות את זה. תשמעו בתגובות כמה אתם חושבים שאפשר לעשות, ונראה. אוקיי, התחלנו, זה התחיל. יו, אני רוטט באמת, יו! למה אני רוטט ככה? כמה שניות זה היה? 4? ידיים נעולות, כאילו, מרפק נעול. אני לא מצליחה. קדימה זורו, קדימה, צחקת עליי. רגע, חכה. כן! יפה, עכשיו תרחיקי קצת הידיים מהגוף, הופה! טוב, הדירוגים של שלושת התרגילים האחרונים זה יד קדמית, היה מאוד קל, כי זה טכניקה עלובה, אז זה קל. אבל המשקל היה מאוד כבד, נותן לו 7 מתוך 10 על זה. פלייז היה מאוד מוזר, כי לא עושים קייבל פלייז ככה, ויד יד זה קצת קשה, כי שרירי ליבה עובדים הרבה, זורו יש לו שרירי ליבה חזקים מאוד. והתרגיל האחרון היה מאוד קשה. תרגיל האחרון, אסמס. נראה לי הוא זכה מקור ראשון בהכי קשה. תרגיל הכי קשה? לא. אני חושב שהעמידת ידיים היה קשה מאוד. כל האלה שמזכירים סטריט יותר. כן, סטריט. כנראה שסטריט יצליחו לעשות את התרגילים האלה יותר קל. עוד משהו חשוב שזורו עושה, וזה יהיה לסיום, ברגע זה. אז זורו דואג גם לשרירים שלו, וגם לשרירי ליבה שלו, וגם לשרירי הריאות שלו, ועושה קרדיו. כן, כמו כולנו, עושה קרדיו רק עם בן אדם עליו. אני הולך לעשות את אותו קרדיו בדיוק, רק בלי בן אדם עליי. לסיים פה חצי שעה, כמו זורו, כמו מלך, וללכת הביתה. אנחנו נפגש בסיכום של הסרטון הזה, בבית. להתראות! אז להיות זורו זה לא קל, חברים וחברות, לא קל בכלל להיות דמות אנימה בכלל. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, דומים ואחרים, תרשמו לי בבקשה בתגובות, יש פה עוד הרבה מאוד דמויות אנימה שאני מכיר ואוהב מאוד, שאפשר להתנהג כמוהם כל היום, לאכול כמוהם כל היום, ולהתאמן כמוהם כל היום. תודה רבה לכל מי שהיה כאן בוולוג הזה, בונזי, תודה רבה לך שניסית הכל, את חמודה, תביא כיף. ואיזה אתר אחר נמשיך. תודה רבה לכולם, להתראות.